נדל"ן, כמה יעלה לכם להיות שכנים של הזוג נתניהו ברחוב עזה בירושלים, דירה בשטח של 177 מטר, סכום של כמעט 10 מיליון שקלים, רק ברמת המעטפת, כן? אבל השאלה, מי קנה? בואו נגיד עכשיו לילה טוב לאורן כהן, מייסד ובעלים של חברת אורן כהן גרופ. מה העניינים? אהלן, בסדר, מה שלומך? תשמע, זה נשמע כמו דיל לא רגיל, 10 מיליון שקלים, ואתה מקבל את כל ההפגנות של ראש הממשלה וכל הזמבורות. זה קצת בעייתי, לא? נכון, בתקופות מסוימות שם ברחוב עזה, שזה הרחוב, זה בעייתי. זה גם הבניין הפרטי של ראש הממשלה, זה לא בית ראש הממשלה הרשמי. אבל עדיין זו שכונה מאוד מאוד מבוקשת. זה ציר תנועה ראשי. בציר תנועה הזה המחירים קצת יותר נמוכים. אם הולכים צפונה ולכיוון מערב ונכנסים לתוך השכונה, המחירים הרבה יותר גבוהים. וזו עסקה של 9.5-10 מיליון שקל, זו עסקה ממוצעת באזורים האלה בירושלים. באמת? זו עסקה רחביה, הרי היה פעם של פעם, לא? זה עדיין בירושלים נחשבת לשכונה ברחביה היה, של... בדיוק, ממש סיבוב בין האליטות הישנות. בית משפט עליון ושופטים ואנשי עסקים. בדיוק, ובנים של שופטים ופרופסורים וכל השכונות, סיפור שלם. ולאט לאט השכונה שם מתחלפת, ביג טיים. זאת אומרת, את האליטה הירושלמית הרבה הלכו אחרי הילדים לכיוון תל אביב, ואת מקומם תפסו אחינו מיהדות התפוצות. באמת? יש המון ציונות דתית, אני יודע, קצת חרדים, וגם הסיפור הזה... לא, וגם הרבה דתיים מודרניים, יש שם את שכונת שערי חסד, יש שם בתי כנסת, זה מקום מאוד מאוד מבוקש. ומי שקנה, אבל איש עסקים חרדי, כן? שקונה... מי שקנה עשה עסקה לא רעה בכלל, הוא קנה ב-52,000 שקל, אם אתה משכבל את האקוויוולנטי למעטפת באזור הזה, זה עסקה פרית... עסקת מחיר שוק, יש עסקאות הרבה יותר יקרות. תשמע, ירושלים הפכה להיות אירוע שנראה לי גם צריך קצת כסף מבחוץ, נכון? אנחנו רואים יותר ויותר אנשי עסקים כמו זה, שמגיעים בכלל מארצות הברית, אנשי עסקים שכאילו אומרים, אני צריך איזה נכס בירושלים אם משהו יקרה לי בפריז או בניו יורק, נכון? אמת, גם בגלל כל מה שקורה בעולם, גם כזה לא, כשמדברים על ירושלים, זה לא ירושלים, זה אזורים מאוד מאוד תחומים, באזורים יותר לשימור. בעסקה הספציפית הזאת, זה גם כזה בחור צעיר מארצות הברית שעשה הון ועשה חי. לעסקה הזאת לקחה קרוב לשנתיים. כל הגלגול שלה מהעניין הראשוני, כי זה בניין אחד שהוא stand alone, זאת אומרת, הוא עומד לבד, בניין יפהפה לשימור, אבל היו שם כמה מוכרים וכמה תתי חלקות, זו הייתה עבודה ארוכה וסיזיפית. טוב, יפה, נשמע טוב. אני רק שואל מתי זוגות צעירים גם יוכלו לקנות בירושלים, אבל זה כבר בעיה של... זה באמת בעיה. זה לפרק הבא. זה באמת בעיה, זה לפרק הבא, וזה כוחות השוק, כן, אפילו אנחנו לא יכולים להילחם. אורן היקר, תודה רבה, לילה טוב.